שלום. שבת שלום אבא, שבת שלום אמא, שבת שלום אמא, מה זה, נולי חזרה בתשובה? כן, אוי, איזה צדיקה. מה איתך? כן, תשים על הראש. שלום דניאלי. איך קוראים לך? דניאל, דניאל מה? אתמול, ואולי תשאיר לי שיר למצלמה? את זה, אולי תשאיר לי את מי יודע מדוע ולמה, אבל לך תעמוד שם שאני אראה אותך. לך תעמוד ליד נולי. אני שמה כיפה, נכון, איזה חמודה. צדיקה. לך תעמוד שם ותשאיר לי מי יודע מדוע ולמה. נו. מדוע ולמה, לובשת. אז זה בפילים, אהבת אותי.